טוב, ותודה רבה שהצטרפתם אלינו למפגש נוסף בסדרת הרצאות חודש דרווין של מכון דוידסון לחינוך מדעי. אני הילה ממכון דוידסון, ואנחנו מארחים היום את פרופסור שראל פליישמן, ראש המעבדה לתכנון חישובי של חלבונים במחלקה למדעים ביומולקולריים במכון ויצמן. תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה לך, הילה, כיף לי להיות פה. אז היום אנחנו, שראל ואני, כאן כדי לדבר על אחת המולקולות החשובות ביותר בתאים של בעלי חיים, יש שיגידו הכי חשובה אם תשאלו אותי, ואלו הם החלבונים. אז שראל, מה הופך חלבונים לכל כך מעניינים? אז חלבונים באמת אחראים לכל הכימיה של החיים, לא משנה אם זה בבעלי חיים, בצמחים, בווירוסים, בחיידקים, בכל סוגי היצורים שיש לנו בטבע, חלבונים אחראים על התהליכים שמאפשרים לתאים לפרק חומרים בסביבה שלהם, להרכיב מהחומרים האלה, חומרי המוצא, דברים שנחוצים להם, לרבות חלבונים, גם רקמות וכו' וכו'. חלבונים למשל הם האנזימים שאנחנו משתמשים בהם עוד ברוק כדי להתחיל לעכל את המזון. כבר שם בעצם המזון שאנחנו אוכלים פוגש חלבונים שנקראים אנזימים שמפרקים את המולקולות המורכבות במזון לחומרי המוצא כמו סוכרים ושומנים וכו' וכו'. והתהליך הזה ממשיך בכל מערכת העיכול ואחר כך אפילו בתאים. בתוך העיניים שלנו, למשל, כדי לראות את התמונה שיש מסביבנו, נעשה הדבר הראשון שקורה, זה שפוטונים פוגעים בקולטנים בתוך העיניים, והקולטנים האלה, החלבונים האלה, בממברנות של תאים מיוחדים בתוך העין שלנו, הם רגישים כל כך שאפילו כמה פוטונים בלבד, באורך גל מסוים, יכולים להפעיל אחד מהקולטנים האלה, וככה אנחנו רואים לא רק דברים שזזים מסביבנו, אלא אפילו את הצבע של הדברים שמסביבנו. כן, ובאמת, כמו שאתם יכולים לראות בדוגמאות כאן, לוקחים חלק נרחב מאוד בתעשייה. בהחלט, נכון. אז מה שדיברתי עליו זה בעצם מה שקורה בטבע, מה שהיינו רגילים לחשוב עליו כחלבונים בתהליכים ביולוגיים רגילים, אבל יותר ויותר, בעיקר ככל שהביוטכנולוגיה מתקדמת ב-40 ומשהו שנים האחרונות, אז אנחנו משתמשים בחלבונים ממש לתהליכים יומיומיים, בתעשייה הכימית למשל לייצר תרופות, לייצר חומרים שרצויים לנו. תעשיית התרופות עצמה, היום הרבה מאוד מהתרופות שמפותחות, הספציפיות ביותר, הכי טובות לשימוש הם נוגדנים. נוגדנים זה הצורה של הגוף שלנו להילחם במחלות, אבל יותר ויותר גם בתעשייה מבינים שיש להם יעילות מאוד גבוהה במלחמה בסרטן, מחלות אימוניות ואחרות. חיסונים כמובן הם גם כן חלבונים. ונוגדנים, כפי שאמרתי, הם משמשים היום כתרופות. אז אני כן רוצה קצת ליישר קו למי שלא זוכר את לימודי הביולוגיה מהתיכון, גם לי לקח זמן קצת להיזכר. מה זה בעצם חלבונים? מה הם מורכבים ומה הופך אותם לכל כך מגוונים, לכל כך הרבה תפקידים שדיברנו עליהם עכשיו. אז חלבונים מורכבים ממולקולות שנקראות חומצות אמינו, ואתם רואים אותן כאן. מה שאתם רואים כאן בשחור, האותיות בשחור זה בעצם מה שאחיד לכולן, מה שמאפשר להן להתחבר אחת עם השנייה. ואתם יכולים לראות שבריבועים הצבעוניים זה החלק ששונה. והשוני הזה נותן לכל חומצה אמינית את התכונה המיוחדת שלה. והקומבינציה הזו של התכונות הייחודיות שיש לכל חומצה אמינית, זה מה שמאפשר לנו את הגיוון הרב שאנחנו ראינו ממש בשקף הקודם. ועוד משהו שמאוד חשוב לדעת על חלבונים, זה שהמבנה שלהם קשור לתפקוד שלהם. אז אתם רואים פה משמאל, מבנה של חלבון אמיתי, חלבון של וירוס סארס, לא של הסארס שגרם לקורונה שלפני 5 שנים, אלא הסארס הקודם, הישן, תחילת ה-2000, ואתם יכולים לראות שזה בצורה מאוד ייחודית, יש את כל ההליקס, הלולאות האלו והחצים האלו בצהוב, וברגע שאנחנו פוגמים במבנה הזה, אנחנו בעצם פוגמים בתפקיד של החלבון. בצורה שהיא בעצם די בלתי הפיכה. אנלוגיה שאני מאוד אוהבת, זה להשתמש זה לדבר על מעדי קנייה, מעדי קסיקות, שבעצם כל התפקיד שלו נובע מהצורה שלו. אם אני אתחיל עכשיו לפרום, וחבל שלא הבאתי אחד, אם אני אתחיל לפרום את המעדק הזה, הוא כבר לא יוכל להדק את הדפים שלנו, וגם יהיה לי מאוד קשה להחזיר את הגלגל אחורה, ולגרום לו לתפקד עוד פעם כמעדי קנייה. יחד עם זה, לפעמים אנחנו רוצים להרוס לחלבונים את המבנה,
זה יכול להיות דבר מאוד מאוד טעים, למשל אם אי פעם הכנתם מרנג מחלבונים של ביצים, או אם טיגנתם חביתה בבוקר, אז מה שעשיתם בעצם להרוס את החלבון של שניהם. אז יש יתרונות, תלוי מה אנחנו רוצים לעשות עם החלבון. אז עכשיו שקצת קיבלתם מושג בסיסי, או נזכרתם מה הם חלבונים, בואו נדבר על מה שהתכנסנו עליו, שזה עיצוב של חלבונים. וכשאנחנו מדברים על עיצוב, אנחנו מתכוונים או בעצם לשפר איזשהו חלבון קיים, או איזשהו תפקוד קיים, או אולי לנסות אפילו לייצר תפקוד חדש לחלוטין. אז בואו נדבר קודם על בכלל עיצוב. כאילו, יש לנו ככה הרבה חלבונים, יש להם הרבה תמות תפקידים, זה יכול להיות משהו בעייתי, או... אז תכנון חלבונים הוא בעיה באמת מאוד מאוד מורכבת. אפשר לחשוב על זה שבעצם המבנה של חלבון, כפי שהילה הראתה קודם, כפי שהראית קודם, הוא מאוד מורכב ומאוד רגיש לפרטים. אם אנחנו נעשה מוטציה אחת, אנחנו יכולים באמת להרוס את כל המבנה. בנוסף לזה, חלבונים הם, כמו שאמרת, בעצם שרשרות ארוכות של חומצות אמינו. כמה ארוכות? החלבון הממוצע בגוף האדם הוא בערך 350 חומצות אמינו שמחוברות בעצם בשרשרת. אם אנחנו רק חושבים על המרחב מבחינה קומבינטורית, כמה אפשרויות יש לנו של חלבונים שונים באורך 350, אז מכיוון שיש 20 חומצות אמינו אפשריות בכל עמדה, אנחנו מדברים על מספר אסטרונומי, 20 בחזקת 350, זה מספר שגדול מכמות האטומים שיש ביקום. בעצם מספר האפשרויות שיש לי לייצר חלבון באורך של 350. אני צריך לעבור 20 בחזקת 350 אפשרויות כדי למצוא איזשהו חלבון חדש, וזה נראה לי מה שאפילו מחשב לא באמת יכול... אפילו מחשב לא באמת יכול לעבור על זה בצורה נכונה. מה שזה אומר זה כמובן שאנחנו צריכים שיטות יותר חכמות, לעשות שיטות חיפוש שיאפשרו לנו לעבוד במרחבים כל כך מורכבים. עוד דבר שצריך להזכיר פה זה שבעצם הסיכוי לייצר רצף אקראי של חלבון, שהחלבון הזה ייצור מבנה מתפקד, הוא אפסי. זה באמת מספרים מאוד מאוד קטנים. הסיכוי הזה הוא קטן מאוד, ולכן שוב אנחנו צריכים שיטות יעילות, חכמות, לחפש במרחב הזה של כל האפשרויות. אז בואו נדבר קודם על איך בכלל זה קורה בטבע. כן. כלומר, איך חלבונים נוצרים או מעוצבים בטבע, וזה ככה מתחבר למה שאנחנו נדבר היום, שגם חלבונים, כמו שאר בעלי החיים, גם הם עוברים אבולוציה. והשינויים האלו שהם צוברים, מתרחשים בתהליך של הייצור שלהם. אז איך חלבונים בעצם נוצרים בטבע? יש לנו את ה-DNA, הוא עובר תהליך שנקרא שיעתוק, שעל גבי מולקולת ה-DNA נוצר תעתיק בצורה של מולקולת RNA, וזה RNA מסוים שנקרא RNA שליח, אולי חלקכם זוכרים אותו מתקופת החיסונים, אז ה-RNA השליח הזה הוא זה שמיועד להפוך לחלבון בתהליך שנקרא תרגום. וברגע שהיצור, בעל החיים או בן האדם, צובר איזשהו שינוי ב-DNA, זה עשוי או עלול ישירות לעבור גם לחלבון שהולך להיווצר מאותו ה-DNA. אז אם נחזור רגע לשאלה שהתחלנו ממנה, של איך חלבונים מעוצבים בטבע, אז איך בעצם התהליך הזה קורה? כלומר, איך אנחנו מקבלים באמת חלבון חדש בטבע? אז בטבע אנחנו מתחילים, כל אורגניזם יש בו, תלוי באורגניזם, בחיידקים נניח כמה אלפי חלבונים, בבני אדם עשרות אלפי חלבונים, בצמחים מסוימים זה יכול להיות אפילו הרבה יותר מזה. מתחילים עם איזשהו ארסנל של חלבונים, ובתהליך הטבעי של בעצם הכפלת ה-DNA, של בעצם יצירת תא חדש, ותהליך בעצם ההתרבות של האורגניזם, יכולות להיכנס מוטציות ב-DNA, מוטציות בצורה אקראית. והמוטציות האלה יכולות בעצם להוביל לכך שיהיו גם מוטציות ברמת החלבון. אם המוטציות האלה לא משנות את התפקוד של החלבון, הן יכולות להתקבע. אם הן משפרות את התפקוד של החלבון, כמובן שהן יתקבעו אפילו בצורה יותר מהירה. כן. רוב המוטציות, אבל מכיוון שחלבונים הם כל כך רגישים, רוב המוטציות יהיו פוגעות, יפגעו בתפקוד או ביציבות, או בשניהם, בחלבון. אוקיי, אז אם נחזור לגישות של עיצוב, או בכלל לדבר על עיצוב שלנו, מי שלנו. בואו נדבר קודם
על המעבדות. כלומר, אם אני עכשיו רוצה לקחת איזשהו חלבון ולהעביר אותו איזשהו תהליך שכזה, איך תהליך אנחנו עושים? קונבנציונלי לשיפור כן. של חלבונים. אז כפי שתיארתי פה, בעצם תהליך אבולוציוני הוא תהליך הדרגתי. אנחנו צוברים מוטציות, ואם המוטציות האלה משפרות את הפעילות, אז הן באמת מתקבעות לדור הבא. התהליך הזה, אם אנחנו מסתכלים בטבע, יכול לקחת עשרות שנים, אם לא הרבה מעבר לזה. אז אמנם הטבע, האבולוציה בטבע היא מאוד מאוד, יש לה המון כוח, בגלל ריבוי הסביבות, ריבוי האורגניזמים, ריבוי הצרכים, לייצור של חלבונים שונים, אבל עדיין התהליך הזה הוא מאוד מאוד איטי. מה שב-30 או משהו שנים האחרונות התפתח זה גישה אבולוציונית של אבולוציה במעבדה. ממש לנסות לחקות את האבולוציה. למעשה כן. בתוך מבחנה. כן, לחקות אותה במבחנה, בעצם לקחת DNA של חלבון טבעי, להשרות עליו מוטציות. בכל מיני יש כל מיני דרכים לעשות את זה, חלקן כימיות, חלקן ביולוגיות, להשרות מוטציות על ה-DNA הזה, ליצור בעצם מוטנטים, ולברור מתוכם את המוטנטים הכי טובים. עכשיו, כמו באבולוציה, בעצם כל תהליך כזה ייצור בעצם מוטציות בכל מיני עמדות על פני החלבון. אנחנו ניקח את אלה שהן יותר טובות, נסרוק אותן, נבדוק מה התפקודים, האם התפקודים השתפרו, ניקח את אלה שהן הכי טובים, בעצם אחוז מאוד קטן. טובים, כלומר, מתאימים לייעוד הזה שאנחנו רוצים. נכון, בין אם זה יציבות יותר גבוהה או תפקוד יותר גבוה, אנחנו ניקח את אלה שהם יותר טובים, אבל מכיוון שמוטציה אחת פעם לא תעשה את כל העבודה, אנחנו נצטרך לחזור על התהליך, וזה באמת משחזר או עושה איזשהו חיקוי לתהליך שקורה לאבולוציה בחוץ, בטבע, גם בתוך הגוף שלנו כמובן, אבל בצורה הרבה יותר מהירה ממה שקורה בטבע. ואומנם בהרבה מאוד מהתרופות והאנזימים שמשמשים אותנו, בין אם זה באבקות כביסה או בתרופות שונות, הרבה מאוד מאלה בעצם שופרו בתהליך הזה הדרגתי במעבדה. אז בוא נעבור בעצם למעבדה שלך. כן. כי אני מניחה שזה לא בדיוק מה שאתם עושים, קצת שונה. באמת יש בגדול שתי גישות לעיצוב באמצעות מחשב. כן. אחת מהן היא ללכת לשיפור של חלבון שהוא קיים, או תפקיד כבר שקיים בטבע, והגישה השנייה היא ממש לייצר משהו חדש לחלוטין שלא ראינו בטבע. זה יכול להיות מבנה חדש של חלבון, זה יכול להיות תפקוד חדש לחלוטין של חלבון. ואני רוצה שנדבר קודם על שיפור. לקחת חלבון קיים, או איזשהו תפקוד קיים, אני רוצה לשפר אותו, ובוא תספר לנו. בשמחה. אז דבר ראשון, בואו נחשוב רגע על התהליך הזה שתיארתי. התהליך האבולוציוני הזה בעצם, מה שאנחנו רואים בו, זה שהוא תהליך הדרגתי, הוא מכניס כל פעם מוטציה אחת. היעד שלנו יכול להיות לפעמים החדרה של עשרות מוטציות מהמקור. לפעמים החלבון הוא כל כך לא פעיל, שאנחנו צריכים באמת לעשות שינויים מאוד מאוד משמעותיים בתוך החלבון. לשם כך, בעצם תהליך כזה שהוא הדרגתי יכול מאוד מאוד להיות גם איטי, וגם אפילו לפעמים פשוט להיתקע במצב שבו החלבון לא יכול, אי אפשר לשפר אותו בצורה הזאת. והשאלה שאנחנו שואלים זה האם בעזרת ההבנה שלנו של מהם הגורמים שקובעים את היציבות והתפקוד של חלבונים, אולי בעזרת ההבנה הזאת אנחנו יכולים להשתמש בשיטות חישוביות כדי לעבור על מרחב הרבה יותר גדול של אפשרויות, לא מוטציה כל פעם, אלא באמת להכניס עשרות מוטציות בבת אחת, כדי ליצור שיפור מאוד משמעותי של החלבון בבת אחת. ככה שבפעם אחת אנחנו נתכנן את החלבון בצורה מיטבית, נלך למעבדה ונבדוק אותו, ונגלה שהוא בעצם עושה את התפקיד שאנחנו רצינו, בלי המהלכים הדרגתיים האלה של מוטציות אקראיות, סלקציה, וכן הלאה וכן הלאה. אז בוא נדבר קצת על דוגמאות במעבדה. כן, אז מלאריה באמת. אז שיפור של או יציבות או תפקוד בחלבונים הוא באמת שאלה מאוד מאוד גדולה, כפי שאמרתי קודם, כבר עשרות שנים, בעצם מראשית הביוטכנולוגיה החלבונית. אז אנחנו לפני כ8 שנים פיתחנו שיטה חדשה לחישוב של גרסאות של חלבונים טבעיים שיהיו יותר יציבות בצורה משמעותית מהגרסה המקורית הטבעית שלהם. ואחרי שהוכחנו, אחרי שהדגמנו שהשיטה הזאת עובדת, זאת הייתה עבודה של תלמידה לדוקטורט במעבדה בשם עדי גולדנצוויג, היא כמובן קיבלה כבר מאז דוקטורט, אז דוקטור עדי גולדנצוויג. אז אחרי שעדי הראתה שהשיטה הזאת עובדת על מערכות מודל, אנחנו חיפשנו מערכת שאפשר יהיה להדגים בה שהשיטה הזאת גם יכולה לעזור באמת לבעיה שהיא קיימת, בעיה אמיתית שקשורה לבריאות האדם. ולכן אנחנו פנינו למלאריה,
מלאריה זאת באמת מחלה טפילית הכי מסוכנת שיש היום בעולם. כמו שכתוב כאן, מעל 3 מיליארד אנשים הם בסיכון, בעיקר במדינות עניות מאוד, באפריקה, בדרום מזרח אסיה. אלו שבעיקר באדום כאן. נכון, בעיקר באדום. באדום ממש אזורים מוכי מלאריה, והצהובים זה אלה ש... יש בהם מלאריה. כבר יש בהם, לא באותה רמת סיכון, אבל קיימת וכדאי שלא. כן, אז באמת הרבה מאוד, אוכלוסייה מאוד גדולה בעולם פגיעה למלאריה, והדבר הטרגי באמת זה שיש מעל 600,000 מתים בכל שנה, ומרביתם הם ילדים קטנים, זה באמת ילדים עד גיל 5, יותר מ-90%. ממקרי המוות במלאריה הם של ילדים עד גיל 5, גם נשים הרות הם קבוצת סיכון מאוד גדולה למוות ממלאריה. כלומר, אלו עם בעצם תפקוד חיסוני מאוד... זה לא העניין של תפקוד חיסוני, כמו הבעיה של הפלסנטה, השליה, כן, תודה. איפה שיש כלי דם מאוד דקים, אז המלאריה יכולה לסתום אותם. זה בעצם הקושי עם מלאריה. רק תזכירנו ככה במשפט, כן, מה עושה מלאריה? כן, אז מלאריה זה כמובן מחלה טפילית, שוב, שזה חד-תאי, זה יצור חד-תאי, לא חיידק, זה טפיל מאוד מאוד מורכב, הוא עובר שינויים מורפולוגיים, שינויים צורניים מאוד משמעותיים במסגרת המסלול החיים שלו, בין היתושה שעוקצת אותנו, היא מזריקה את הטפיל אלינו, הטפיל מוצא דרכו אל הכבד, הוא עובר שם שינויים התפתחותיים נוספים, הוא בוקע מהכבד, חודר למחזור הדם שלנו, במחזור הדם הוא חייב לחדור לתאי דם אדומים, תוך עשרות שניות אחרת הוא פשוט מחוסל, אז מהר מאוד הוא חודר לתאי דם אדומים שלנו, שם הוא מתרבה מאוד, מפוצץ את התאי דם אדומים, ממשיך להדביק עוד ועוד ועוד. המחלה הזאת נעשית מסוכנת, בעיקר כאשר תאי הדם אדומים עוברים תהליך של אגרגציה, סותמים אחד עם השני, סותמים נימים וורידים בתוך הגוף שלנו. מתחילים ליצור צווארים וסותמים את מערכת הדם, וזה יכול ליצור בעצם בעיות למוח. אז באמת מחלה מאוד מסוכנת, וכמובן, בן אדם שנדבק במלאריה, היתושה הבאה, עוקצת אותו, כן, אז המסלול הזה תדבק ממנו במלאריה וחוזר חלילה. אז באמת טפיל מאוד מאוד בעייתי. ומה שאנחנו ניסינו לעשות כאן, אני רק אגיד עוד משהו נוסף, שלפני כמה שנים נכנס חיסון לשימוש באפריקה, אבל לחיסון הזה יש יעילות מאוד חלקית. ואנחנו יודעים שבעצם ביעילות כזאת אנחנו לא נגיע לחיסול של המגפה הזאת. אז אנחנו יודעים שאנחנו צריכים טיפול חיסוני משלים, עוד חיסון, שיוכל לשפר את הביצועים, בעצם החיסוניים שלנו. ופה בעצם נכנסים החלבונים. כן, נכון. אז החלבון הזה, שמופיע כאן עכשיו על המסך, RH5, הוא התגלה לפני כ-15 שנה כבר, כחלבון שהוא המועמד העיקרי היום, לשמש כחיסון לשלב של הטפיל בדם. מה הכוונה? כאשר הטפיל נמצא בדם, כמו שאמרתי קודם, הוא צריך לחדור לתאי הדם האדומים שלנו. החלבון הזה משמש אותו כדי לחדור לתוך תאי הדם האדומים, ואנחנו יודעים שנוגדנים שתוקפים את החלבון הזה, נוגדנים של הגוף שלנו, שתוקפים את החלבון הזה, יכולים גם לדכא את המחלה. המערכת החיסון שלנו לא מזהה אותו כחלבון עיקרי בטפיל הזה, והיא מייצרת נוגדנים בעיקר כנגד חלבונים אחרים. המטרה שלנו בחיסון זה לחנך את מערכת החיסון, להראות לה את החלבון הזה בהרבה עותקים, ככה שהיא תבין שהיא צריכה להתכוונן עליו, ליצור נוגדנים כנגדו, וככה בעצם ליצור לנו תגובה חיסונית אפקטיבית. אז כשאנחנו ראינו את המאמר הזה שהופיע ב-2015 בערך, שתיאר את החלבון הזה והמשמעות שלו לחיסון עבור המחלה, אנחנו הבנו די מהר שהחלבון הזה הוא מועמד מצוין לשיפור של יציבות, כי החלבון הזה מאוד מאוד לא יציב, וגם יקר לייצור. עכשיו, למה זאת בעיה? שני הדברים האלה הם בעיה, מכיוון שהמלאריה היא בעיקר מחלה של מדינות מתפתחות, שבחלק מהאזורים האלה, אפשר לחשוב על מרכז אפריקה, אין חשמל, ולכן גם אין קירור. אז להבדיל מהחיסונים שאנחנו מקבלים, כשאנחנו הולכים לאחות בקופת חולים, והיא מוציאה קרר, וזה היה ב4 מעלות מהרגע שזה יוצר ועד שזה חדר אלינו, במקרה הזה זה לא יהיה המצב. אנחנו חייבים חלבון שיהיה יציב בטמפרטורות של אפילו מעל 45 מעלות, החלבון הזה מתחיל להתפרק כבר ב-42 מעלות, אז זאת בעיה אחת.
שחייבים לפתור אותם. הבעיה השנייה היא שהוא מאוד יקר לייצור. הרבה פעמים עלויות הייצור של חלבון הן קשורות לחוסר יציבות שלו. אם הוא לא יציב, אז הוא מתפרק, ואז קשה לייצר אותו בכמויות גדולות. אז פה היה לנו, ההשערה הייתה שאם אנחנו נצליח לייצב אותו, אז בעצם יהיו לנו שתי ציפורים. נפתור פה, כן. כן, שתי בעיות בבת אחת. בבת אחת. וזאת הייתה בעצם המטרה שלנו. וכאמור גם המבנה הוא ייחודי ומאתגר לחישובים, לא חייבים להיכנס לפרטים של זה, אבל המבנה הזה באמת... אז עושים עוד איזשהו רמת אתגר לעניין. וגם זאת הייתה הבעיה בסך הכל השנייה שעדי התמודדה איתה, אז היה פה כל מיני שאלות. אז בכל מקרה, החלבון שעדי תכננה באמת נבדל בכ-20 מוטציות. אנחנו שלחנו 3 גרסאות של החלבון הזה לשותפים שלנו באוקספורד, המעבדה של מאט היגינס, שהם המעבדה המובילה בעולם היום לפיתוח של חלבוני חיסון עבור הטפיל הזה. ושאלנו אותם האם הם יהיו מוכנים לבדוק האם אפשר לייצר את החלבון הזה במערכות יותר זולות, מערכות חיידקיות, יותר זולות לייצור של חלבונים. הם בהתחלה היו מאוד סקפטיים לגבי הרעיון הזה, מכיוון שהם אמרו לנו שהם מעבדה מומחית לחלבונים, ואמרו שהם עבדו על זה 5 שנים, ושום דבר שהם ניסו לא הצליח. הם בכל זאת הסכימו לבדוק, וכל 3 הגרסאות ששלחנו להם עם עשרות מוטציות. מהגרסה המקורית באמת אפשר היה לייצר אותם ממש בזול. זה כבר אומר שעלויות הייצור ירדו בערך בסדר גודל, והם הראו שהחלבון גם עמיד עד 55 מעלות, נעשה הרבה יותר ממה שצריך. ולמרות ה-20 מוטציות בגרסה הכי משופרת של החלבון שאנחנו תכננו, 20 מוטציות מהגרסה המקורית, משהו שבאבולוציה היה בעצם בלתי אפשרי להגיע אליו במכה אחת. למרות ה-20 מוטציות האלה, כשהם הזריקו את החלבון הזה לעכברים, הם ראו תגובה חיסונית שהיא זהה לחלוטין, כנגד הטפיל של המלאריה, כמו מהחלבון הטבעי. כלומר, שימרנו את הפעילות החיסונית באותה מידה. וואו, זה ממש מדהים. כלומר, חלבונים לא אמרו בכלל לתפקד בטווח הטמפרטורות האלה. נכון, יש חלבונים... חביתה של מקודם. רק אני אגיד עוד משהו שחשוב לציין, שהחלבון הזה בעצם מאוד מרגש, כמובן לפני כשנה הוא נכנס לניסויים קליניים, פאזה שנייה, זו כמו הפאזה יחסית מתקדמת, זה עוד לא הסוף כמובן, במערב אפריקה, אפילו בילדים קטנים. אז אנחנו ממש מחזיקים אצבעות. כן, נראה לי שכולנו עכשיו מחזיקים אצבעות. כן. אנחנו נקפוץ על הדוגמה הנוספת, או אולי נאמר עליה רק כמה מילים. חלבונים גם יכולים לעזור לנו להילחם. להילחם, כן. כן. אז כן, להילחם אבל לטובתנו, לא... כן, אז כאן זה פרויקט שעשינו גם כן לפני כמה שנים, שבו השאלה הייתה לא רק לשפר את היציבות של החלבון, אלא האם אנחנו יכולים לשפר את הפעילות שלו. לקחת אנזים זה יכול להיות, זה חלבון שיכול לפרק חומרים, במקרה הזה באמת, זה חלבון שמפרק חומרי הדברה. בעצם יש חומרי הדברה היום בכמויות מאוד גדולות בטבע, ובטבע חיידקים מסוימים פיתחו אנזימים שמפרקים את חומרי ההדברה האלה. יש חומרים כימיים שדומים מאוד לחומרי הדברה, הם נקראים גזי עצבים. זה חומרים סינתטיים לחלוטין, שלצערנו ארגוני טרור וממשלות מסוימות משתמשות בהן. הם החומרים הכי רעילים שאנחנו מכירים בטבע. טיפה אחת על האור של אדם אפילו בוגר, יכולה ממש להרוג תוך כמה דקות. אז השאלה של איך להתמודד עם גזי עצבים בצורה יעילה ובטוחה, היא שאלה מאוד מרכזית, והחלבונים האלה שתיארתי קודם, החלבונים החיידקיים האלה, יכולים לפרק גזי עצבים, אבל ביעילות מאוד נמוכה. ואנחנו פה שאלנו האם אנחנו יכולים בשיטות חישוביות לתכנן חלבון, שוב עם כמה מוטציות שרק צריך, כדי שיפרק את גזי העצבים האלה. ובאמת התגרמנו שבמהלך אחד, שוב פשוט בפעם אחת אנחנו תכננו כמה עשרות גרסאות של חלבונים, זאת הייתה עבודה של דוקטור אולגה חרסונסקי מהמעבדה, אז במכה אחת היא הצליחה להגיע לגרסאות של החלבון, שבאמת הגיעו לרמה התרופתית, שיפרו את הפעילות של האנזים הזה עד פי 4,000 ביחס לאנזים המקורי. אז זה גם כן הייתה הדגמה מאוד חזקה לכוח הגדול של שיטות חישוביות, שבמכה אחת אנחנו יכולים להגיע, לקפוץ הרבה מעבר למה שאפשר לעשות בשיטות אבולוציוניות. ובאמת רואים שכשמנסים לשפר חלבונים שקיימים בטבע, זה קורה די בקלות. אז למה בעצם הטבע לא מגיע לאופטימום שלו?
כן, אז השאלה היא מהו אופטימום זה גם בעצם, נכון? נכון. אז יש את האופטימום שמעניין אותנו, למשל לייצר את החלבון למלאריה כחיסון, זאת בעיה שלנו, אנחנו צריכים לחסן אותו, להשתמש בו כחלבון מחסן, לטפיל של המלאריה זה פחות מעניין אותו. אפשר לדמיין שהטפיל של המלאריה גם לא רואה טמפרטורות הרבה מעל 42 מעלות, נכון? זה בעצם הטמפרטורה שהגוף שלנו מגיע אליה בחום גבוה. אז הטפיל של המלאריה בעצם לא צריך לעלות מעל 42 מעלות, ולכן לא היה לחץ, זה נקרא בעצם לחץ סלקטיבי, לחץ של האבולוציה ליצור גרסאות יותר ויותר יציבות בחום. וגם במקרה הזה של גזי עצבים לא קיימים למזלנו, בטבע בכמויות גדולות, לא היה לחץ כדי ליצור גרסה כל כך חזקה. כלומר, איזשהו תנאי טבעי לכאורה שיאפשר לטבע לייצר את הפתרון הזה. בדיוק, כן. ברמה הזאת. אז כן, בדיוק. אז לחלבונים יש פוטנציאל להיות הרבה יותר טובים ממה שאנחנו רואים בטבע, להיות יותר טובים בהקשרים שמעניינים אותנו. כדי להגיע לרמה הזאת, לרמות מאוד גבוהות של ביצועים, אז תהליכים אבולוציוניים שוב יקרו הרבה זמן, אנחנו היום בכלים חישוביים יכולים להגיע במכה אחת לשיפור הזה. ואם נגיד נלך לכיוון השני, כלומר דיברנו על שיפורים, מה אם ממש לייצר משהו חדש לחלוטין, שלא קיים, זה אפשרי, כלומר איך דיברנו על זה שיש צבירה של מוטציות בטבע, אבל יש משהו שיכול לעצור את זה בטבע? יש איזשהם תהליכים שבהם וואלה הטבע לא יכול ללכת בו, אבל אולי כדאי שינסה? אז שאלה מצוינת, האם יש דברים שהטבע לא יכול להגיע אליהם ומעניינים אורגניזמים טבעיים, שכדאי להם ליצור חלבונים אפקטיביים כנגדם, ואנחנו לא רואים את זה קורה. אז יש דברים מסוימים שאנחנו יודעים שהם קרו רק בעשורים האחרונים, נכון? למשל, באמת, שימוש בחומרי הדברה, זה משהו שהתחיל בשנות ה-60 להיות בכמויות גדולות, אבל אנחנו יודעים בפועל שכבר בשנות ה-80 היו אנזימים בטבע שידעו לפרק אותם בצורה יעילה. יש דברים היום שהם מאוד אקוטיים עבורנו, כמו למשל פלסטיק, יש כמויות אדירות של פלסטיק. באוקיינוסים, במדמנות, בהרבה מאוד מקומות בעולם לצערנו, ואנחנו רואים שכבר עכשיו יש אנזימים מסוימים שיודעים לפרק לפחות פלסטיק מסוגים מסוימים. אז הטבע יודע להתמודד גם עם מכות מאוד חזקות שאנחנו נותנים לו, אבל למשל האנזימים האלה שמפרקים פלסטיק הם מאוד מאוד חלשים. אפשר היה לשפר אותם, הם לא מספיק טובים, וכאן יש שאלות ספציפיות, האם אפשר היה לייצר אנזימים ממש הרבה יותר טובים ממה שאנחנו רואים בטבע, לטבע, לאבולוציה לא היה מספיק זמן להתמודד עם כל הפלסטיקים השונים האלה. האם אנחנו יכולים לייצר אנזימים בצורה מהירה שיכולים להתמודד עם זה, אולי הם חדשים לגמרי, כאלה שהם לא אפילו בונים על אנזימים קיימים בטבע. כיום השאלה הזאת של ייצור תפקוד חדש היא עדיין מאוד מאוד קשה עבור המדע. אנחנו רואים התחלות של התמודדות עם השאלה הזאת, אנחנו גם עובדים על שאלות כאלה, אבל ברמה הרבה יותר, בעצם הייתי אומר של מדע בסיסי, אנחנו מנסים לגשת לשאלה הזאת בצורה הדרגתית, לראות מה חסר לנו כדי לייצר אפילו תפקודים יחסית חלשים. זאת עדיין בעיה מאוד מאוד קשה, אבל התקווה היא, אנחנו רואים שיפורים גם בתחום הזה, והתקווה היא שבשנים הקרובות, אולי בעשור הקרוב, בעזרת שילוב של כלים, גם כלים שהם פיזיקליים, כפי שתיארתי עד עכשיו, וגם כלים של בינה מלאכותית, אנחנו נגיע ליעד הזה. אנחנו נדבר עוד מעט על בינה מלאכותית, אז אם נעשה איזה סיכום ביניים קטן, אז מצד אחד הטבע הוא מדהים, יש דברים שאנחנו עדיין לא לגמרי מבינים איך הטבע יצר אותם, אנחנו לא מצליחים לשחזר משהו מאפס. מצד שני, יכול קצת להתעצל, כלומר, ברגע שהוא מגיע לאיזשהו משהו נקרא הטוב ביותר לשלב הזה, הוא די מפסיק. הוא עובד בסקלות זמנים אחרות משלנו. דוקטורט צריך להסתיים ב5 שנים, בעוד שהטבע יש לו יותר סבלנות. עכשיו, התחום הזה לאחרונה ציין נקודת ציון מאוד מאוד משמעותית, פרס הנובל האחרון בכימיה, שנראה לי, יש לך גם קשר אישי לפרס הזה. לא לפרס, אבל... לאחד מהזוכים, נגיד את זה. כן, אז זה באמת, הפרס הזה הוא כמובן היה שמחה מאוד גדולה, כל פרס נובל במדע הוא שמחה, אבל זה היה שמחה אפילו לנו, לקהילה שלנו באופן אישי.
זה פרס שניתן עבור שיטות חדשות, גם לחישובים על חלבונים. דיוויד בייקר, שמופיע פה מצד שמאל על המסך, הוא היה המנחה שלי לפוסט-דוקטורט, הוא זה שבעצם אחד מהמדענים המובילים בעולם לתחום הזה של תכנון חישובי של חלבונים, והוא קיבל את הפרס על זה שהוא הצליח בעזרת כלים שאנחנו גם משתמשים בהם כיום, לחשב בעצם על המחשב לגמרי חלבון חדש, שהמבנה שלו לא קיים בטבע. המחשב הציע את המבנה הזה עם 90 ומשהו חומצות אמינו. הם הלכו למעבדה ובדקו, וקיבלו בדיוק את המבנה שהמחשב הציע, בדיוק אטומי. החלבון הזה גם היה מאוד מאוד יציב. העבודה הזאת... זה מבנה שלא היה קיים לפני כן. לא היה קיים. כמו שראיתם מקודם, הצורה של החלבונים זה משהו מקופל כזה על עצמו, וזה היה מין קיפול כזה לא קיים. לא רוב. כן. והדבר הזה זה מאמר שהתפרסם כבר ב-2003, לפני יותר מ-20 שנה. אני ורבים אחרים שראו את המאמר הזה, הבנו שבעצם הייתה פריצת דרך אדירה, והצטרפנו לתחום הזה כי הוא כל כך היה מסקרן. ובאמת המעבדה הזאת של דיוויד, היא המשיכה לעשות פריצות דרך מדהימות, וממשיכה לעשות פריצות דרך מדהימות בתחום הזה. מצד ימין אנחנו רואים שני חוקרים מהחברה בעצם, שזה די יוצא דופן, פרסי נובל, חברת DeepMind, חברה בת של גוגל. הם פיתחו שיטה שנקראת AlphaFold, שהיא גם כן פריצת דרך מדהימה. לפני 4 שנים הם פרסמו את השיטה הזאת, זו שיטה שמבוססת לחלוטין על בינה מלאכותית, ומאפשרת בלחיצת כפתור, ותוך דקות אחדות, לחשב מבנים של חלבונים גם מאוד מאוד מורכבים, בדיוק מאוד גבוה. לדבר הזה, בעצם לשילוב של היכולות האלה, יש משמעות אדירה. ניתן אולי במילה אחת, אם יש זמן, כן? אז אני אתן במילה אחת למה הכוונה. אני תיארתי בהתחלה את העבודה הזאת על החלבון חיסון של מלאריה. אז לנו לחשב את הגרסה המשופרת של חלבון החיסון לקח כמה שעות, היום אנחנו עושים את זה אפילו בפחות מזה, אבל מעבדת המומחים הזאת באוקספורד, לקבוע את המבנה המולקולרי של החלבון הזה, חלבון כל כך מאתגר, לקח יותר מ5 שנים. אז היום כזה דבר, כזה מהלך, יכול לקחת כמה דקות. אני כן רוצה רגע לומר לצופים, בעצם אין לנו דרך לצלם חלבונים. נכון שאנחנו יכולים לצלם תאים, למשל, בני אדם וכן הלאה, אבל לחלבונים ספציפית אנחנו לא יכולים לצלם, ולכן אנחנו צריכים להעביר אותם תהליך שבו אנחנו מייצרים איזשהו גביש, ממש כמו גביש של מלח, ואת הגביש הזה אנחנו מקרינים באקס-ריי, ומקבלים אוסף של נקודות שמהם צריך לעשות מתמטיקה, שתביא לנו את המבנה היפה הזה שראיתם בשקפים הקודמים. ויש פה המון בעיות. החלבונים לא תמיד אוהבים ליצור גבישים, וגם כשכבר נוצר איזשהו גביש, הוא לא עובר, הוא לא מתנהג יפה באקס-ריי, בוא נגיד את זה ככה, ולא יצא לנו תמונה שהיא ברזולוציה מספיק גבוהה, שממש נבין איפה כל אטום נמצא, איפה כל חומצה אמינית נמצאת, וכמו שהסברת לנו זה די חיוני, אני חייבת לדעת איפה החומצות נמצאות, באיזה צורה הם מתקפלים, וזה יכול לקחת שנים למצוא מבנה אמיתי, על באמת, לא רק במחשב. נכון, וזה באמת אפילו למעבדת מומחים כזאת. אז עכשיו, ההבטחה הגדולה היא שבעצם בפעם הבאה נצטרך לעשות כזה, והיום אנחנו למעשה זה לא בפעם הבאה, אנחנו כבר באופן יומיומי, גם אנחנו, גם אלפי מעבדות בכל העולם, משתמשות בכלים האלה ובשילוב של הכלים האלה, כדי לעשות צעדים מאוד מאוד גדולים, שבעבר היו לוקחים שנים של צוותים של מומחים, היום אנחנו עושים אותם ממש בזמן מאוד קצר. אז באמת, אם אנחנו כבר מדברים על AlphaFold ועל בינה מלאכותית, אז תמיד בכל תחום שמדברים על בינה מלאכותית, חוששים מהיום שבו רובוט יחליף אותך ואותי, יש לנו ממה לחשוש, או להפך, אולי אנחנו צריכים לקדם את פני הבינה המלאכותית בחיבוק חם. אני חושב שכבר אנחנו מקבלים אותה בחיבוק חם, אבל למעשה, שוב, AlphaFold זה בינה מלאכותית נטו, זה מה שיש שם, זה מבוסס על מידע, לחלוטין חישובים שמבוססים על מבנים קיימים של חלבונים, וזו מהפכה שכבר בעצם השפיעה בצורה מאוד עמוקה על ביולוגיה מולקולרית, ביורפואה, ביוטכנולוגיה ועוד ביות כאלה ואחרות. אז באמת זה מאוד מאוד מרשים, ויש עוד דרך מאוד מאוד ארוכה להתקדם עם זה. יש הרבה מאוד מה לעשות עם בינה מלאכותית. אנחנו היום נמצאים במקום שאנחנו צוברים הרבה מאוד מידע, גם מידע על חלבונים טבעיים, גם מידע על חלבונים מחושבים,
והשאלה איך אנחנו מנתחים את המידע הזה, ואיך אנחנו מנצלים את המידע הזה כדי לשפר את הביצועים שלנו, לעשות חלבונים עוד יותר טובים, לעשות אולי מה שאנחנו קוראים לו רפרטוארים של חלבונים. אולי נצליח יום אחד, זה ממש עבודה שלנו במעבדה, להחליף את מערכת החיסון שלנו, לא בתוך האדם, אבל ליצור נוגדנים אנושיים לגמרי, שיכולים לשמש כתרופות יותר טובות. זה בעצם אחד הדברים שאותי מאוד, מאוד מרגשים. יש פרויקטים שכבר כן. יישמתם? אנחנו עובדים על זה. זה פרויקט עתידי, אבל... עובדים עליו כבר עכשיו, כן. אוקיי. אז אם לא תרצה להרחיב... לא, אפשר, אני בשמחה ארחיב גם על זה. יש לנו זמן. כן, אוקיי, אז בשמחה, אז באמת, אחת השאלות, נוגדנים הם באמת חלבונים, הנוגדנים שיש לנו בגוף, הם חלבונים מאוד מאוד ורסטיליים, יש להם מבנים שונים אחד מהשני, הרבה מאוד רצפים שונים, הגוף שלנו יודע לייצר סדר גודל של מיליארדים של נוגדנים שונים, כדי להילחם כל פעם במחלה אחרת. התהליך בגוף שלנו שיוצר נוגדן ספציפי עבור כל מחלה, הוא גם כן תהליך אבולוציוני בעצם. הגוף שלנו מכיר חלבונים מתוך הווירוס או החיידק, מזהה אותם, ובתהליך איטי הדרגתי הוא מייצר נוגדנים יותר ויותר טובים כנגדו. התהליך הזה הוא כמובן מאוד מוצלח, אחרת אנחנו לא היינו יכולים לקיים חברה אנושית, נכון? כי החיידקים היו ממש מחסלים אותנו, אבל יש מחלות שאנחנו לא יכולים להתמודד איתן עם מערכת החיסון שלנו לבדה, למשל סרטן, מחלות אוטואימוניות, לפעמים אנחנו רוצים לבוא מבחוץ עם תרופות שישפיעו על מערכת הביולוגית שלנו. ושם נוגדנים היום הם מאוד מאוד שימושיים. אבל נוגדנים טבעיים הם לא בהכרח תרופות טובות. אנחנו בשביל להזריק לחולה נוגדן שישמש כתרופה, אנחנו צריכים לרכז מאוד את הנוגדן, זה תהליך שהרבה מאוד נוגדנים לא אוהבים לעבור אותו, הם גם כן עוברים כל מיני תהליכים של בעצם פירוק בעקבות זה. יש עוד דברים שאנחנו רוצים, כל מיני תכונות שנוגדן צריך לקיים בשביל שהוא יהיה תרופה טובה. היום התהליך שבו אנחנו מייצרים נוגדנים הוא שוב תהליך אקראי אבולוציוני. השאלה היא אם אנחנו יכולים לחשב נוגדנים שיהיו יותר יציבים, עם תפקוד מאוד גבוה, ואם כך, האם אנחנו יכולים לייצר אותם במבחנה באמת מיליארדים של נוגדנים, יש שיטות לעשות את זה, ואז לבחור בשיטות ניסויות את הנוגדן שיהיה גם עם התפקוד הכי גבוה כנגד החלבון שמעניין אותנו, וגם מכיוון שחישבנו את כל הנוגדנים האלה, לדעת שהחלבונים האלה, הנוגדנים האלה, הם יציבים ולכן יכולים לשמש כתרופות. ככה אנחנו חושבים שאנחנו נוכל מאוד לזרז את התהליך היקר והאיטי של פיתוח תרופות. עכשיו, כל זה קורה עדיין במסדרונות האקדמיה. נכון. אבל זה נשמע שיכולים להיות לזה הרבה מאוד יישומים, גם בתעשייה. כן. זה אולי לספר לנו שכבר נמצא, אני יודעת שלבוגרות במעבדה שלך יש... כן, נכון, אז באמת בוגרות של המעבדה, אחת מהן הזכרתי, די גולדנצברג, שפיתחה את השיטה הזאת לעיצוב חלבונים, ורבית נצר, אז הן שתיהן בוגרות של המעבדה שפיתחו חלק מהשיטות האלה שתיארתי קודם לכן, ובשלבים האחרונים של הדוקטורט שלהם, כשאני הייתי מקבל פניות מחברות, ראינו את המאמרים שלך, שמענו בכינוס, אנחנו מאוד מעוניינים להשתמש בשיטות האלה. להעביר שיטה מהאקדמיה לתעשייה זה דבר שיש לו מורכב יחסית, אנחנו לא יכולים, סטודנטים לא יכולים לעבוד ישירות בתעשייה, יש קושי בדבר הזה. אבל כשהן סיימו את הדוקטורט שלהן, בעצם שאלו, רגע, למה שלא נעשה את זה בפועל? אם יש כל כך הרבה חברות מאוד מוצלחות שרוצות להשתמש בשיטות האלה, אולי אנחנו נקים חברה. והחברה הזאת תעשה את המהלך הזה של העברת הידע לעבר התעשייה. אז זה באמת מה שהן עשו, בעזרת ידע של מכון ויצמן, זו חברת היישום של מכון ויצמן, הן הקימו חברה, והחברה הזאת עובדת כבר כמה שנים, הן באמת חברות פארמה מאוד גדולות וחברות כימיה מאוד גדולות, עובדת בהצלחה, זה יש פה מוצרים או משהו שאפשר ככה להתרברב? אז הן עובדות לעת עתה בשיתוף פעולה, אז בעצם הן לוקחות חלבונים מהתעשייה, שעשו בסדר, אבל... חשאיים, כן. חלבונים חשאיים, משפרות אותן, והרבה פעמים האימיילים שמקבלים חזרה מהשותפים שלהם בתעשייה הם כאלה, הם מלאים בהתרשמות חיובית על הביצועים, זה מאוד מאוד, זה באמת גאווה לראות איך צוותים מאוד מיומנים, עם הרבה מאוד ניסיון, שעובדים על בעיות מאוד קשות וחשובות גם לבריאות האדם, גם לכימיה, יכולים עכשיו להשתמש בכלים שלנו בעצם ישירות כדי לייעל את התהליכים שלהם, זה מאוד משמח.
אוקיי, תודה. אני מקווה שעוד נשמע מזה משהו. אני מניחה שנשמע מזה משהו, זה נשמע מאוד מאוד מבטיח. אני משהו גם חושב. לא יודעת, קצת לשחק בלהיות אלוהים, סוג של לתכנן את החלבונים האלו. ואם כבר אנחנו מדברים על זה, זה לא... כלומר, זה לא תחום שהוא פגיע. אם זה מגיע לידיים הלא נכונות, האם יש סכנות? יש סכנות בדבר הזה? אז יש שאלות לגבי האם יש סכנות בתחום הזה. אני חושב שחלבונים, למשל, האם חלבונים יכולים לשמש כרעלנים? זאת שאלה, יש חלבונים שהם רעלנים, יש חלבונים טבעיים שהם רעלנים מאוד חזקים אפילו, ופה יש אולי איזשהו סיכון, אבל אני חושב שהוא די מוגבל. יש רעלנים שהרבה יותר קל לייצר אותם. אני דיברתי קודם על חומרי הדברה או גזי עצבים. אלה חומרים הרבה יותר זולים לייצור, הרבה יותר יציבים מרוב החלבונים. בדרך כלל מולקות הרבה יותר קטנות הרבה יותר מחלבונים, קטנות, כן. כמה אטומים בודדים. כן, הסכנות העיקריות לפי דעתי מהאזור הזה, חלבונים הם בעיקר, מכיוון שהם עצמם לא יודעים להשתכפל, אז אין סכנה שהם יפרצו את הגבולות של המעבדה ופשוט ישתלטו על... זה לא כמו איזה וירוס שמישהו הנדס, נכון. שאני רומזת שמשהו כזה קרה, לילה, בדיוק. נניח כן, אז זה לא כזה דבר, ושנית, הם גם לא כל כך יציבים. אם חלבון נשאר פה על השולחן למשך אפילו דקות, הוא כנראה יאבד את הפעילות שלו. אז אני חושב שהסכנה מוגבלת, אבל צריך לבדוק את זה גם, זאת שאלה. ואם כבר שאלות, אז אנחנו רוצים גם לשמוע מכם. אז נשמח לקבל שאלות מהקהל. אומרים לשלוח לי אותן מהוואטסאפ, אז בואו נראה. זה, אבל אני אראה את השאלות. אתם מוזמנים לכתוב לנו בצ'אט בינתיים. אז אחת השאלות שהגיעה מליאב, מהם החלבונים שמניעים את התהליכים החשובים ביותר בגוף? וואו, יש כל כך הרבה, זה גם נורא תלוי בזווית ההסתכלות. אז יש חלבונים למשל שאחראים על שכפול ה-DNA, נכון? זה תהליך חיוני לגמרי בכל היצורים החיים. יש חלבונים שאחראים לשעתוק, נכון? של ה-DNA ל-RNA. יש הרבה מאוד חלבונים שמעורבים ביציבות של ה-DNA, לדאוג שהוא לא סובל מפגיעות כימיות, קרינה וכולי. אין סוף של חלבונים. יש חלבונים שאחראים לתהליך של הקיפול של החלבונים, יש אלפי חלבונים בגוף שלנו, שדואגים, מה שנקרא, ל-quality control, בקרת האיכות של התהליך הזה. כל אנזימי העיכול, כל מה שמפרק לנו את האוכל, כל מה ש... מה עוד אני יכולה לחשוב אני כתהליך ספציפית חיוני. אוהב נוגדנים, נכון? אז נוגדנים גם כן, זה חלבונים, מחלקה אדירה ונורא חשובה של חלבונים. אני חושב שבאמת באיזושהי, כל זווית שמסתכלים עליה, חלבונים יכולים לשמש ויכולים להיות מאוד מרכזיים. עוד חלבונים שמאוד מעניינים אותי, או באיזה מחלקות אדירות של חלבונים, זה חלבונים שיכולים לפרק חומרים ביולוגיים, למשל כדי ליצור דלקים ביולוגיים, או לפרק מזהמים. יש חומרים שאנחנו מייצרים לצערנו והם נשפכים לסביבה, ויש אנזימים שיכולים לחמצן אותם, בעצם לפרק אותם. אז אלה חלבונים שמאוד מעניינים אותי, ואנחנו מנסים לעבוד עליהם בשביל באמת לתרום למהלכים האלה של שימור הסביבה ושיפור של הסביבה. יש לכם איזשהו פרויקט שיכול להרחיב? יש כמה פרויקטים. למעשה, מכיוון השיטות האלה שתיארתי קודם, לשיפור של היציבות של חלבונים ושיפור של התפקוד, אנחנו מאוד משתדלים להנגיש אותם לקהל הרחב, כי אנחנו לא יכולים במעבדה לעבוד על כל הבעיות שיש. אז הדרך שאנחנו עושים את זה, זה על ידי בעצם ייצור של פיתוח של שרתי אינטרנט, שבהם כל אקדמאי מכל מקום בעולם יכול להיכנס, להזין, זה החלבון שמעניין אותי, אני רוצה לייצב אותו, החישובים לוקחים איזה שעה או משהו כזה אצלנו על המעבדים של מכון ויצמן, ומחזירים תשובה למשתמש, ואז הוא הולך ובודק במעבדה. ומה שאנחנו רואים זה מאמרים שבאמת מתחומים שאני לא ידעתי בכלל שקיימים. יצא מאמר אחד שאני מאוד אהבתי מסין, שהם שאלו על איזשהו חומר שמשמש כצבע על בדים. בסין יש תעשיית בדים מאוד מאוד גדולה, הם עושים בעצם תהליך של צביעה של הבד עם חומר כימי מאוד מאוד פלורסנטי כזה אפילו, ואז שוטפים אותו, ורוב החומר בעצם מגיע לנהרות.
והוא לא כל כך מתפרק שם וגורם לעיוותים ביצורים חיים, וגם כמובן זה מסוכן לאדם. אז הם הראו שם שאם לוקחים איזשהו אנזים טבעי שיודע לפרק את החומר הזה, האנזים הזה כרגיל הוא לא יציב מספיק, הוא מתפרק בעצמו יותר מדי מהר, הם ייצבו אותו בעזרת השיטות שלנו, ואז הם מגדלים ראשנים של צפרדעים. פעם במים מטופלים על ידי האנזים המשופר, ופעם בלי, וממש רואים בעיניים את ההבדל. וואו. ראשנים בריאים לעומת ראשנים לא כל כך. נעבור לעוד שאלה. וואו, יש לנו לא מעט שאלות. מה הקשר בין צריכת חלבון לבין מסת שריר? יופי של שאלה. שאלה נהדרת. אני לא תזונאי. אני לא מספיק יודע לענות על שאלות בתזונה. אני יודע שחלבונים הם מאוד חשובים בתזונה. זה נכון. בכלל, כל הרקמות שלנו בנויות לא מעט מחלבון, והשריר הוא אחד מהם. ככל שנצטרך יותר חלבון, נוכל לבנות את מסת השריר שלנו. זה אכן נכון. אסתר, האם אפשר להשתמש בחלבונים בריפוי או שיפור של מחלת הלופוס? אסתר, שאלה מאוד מעניינת, כי גם אני חולת לופוס, האמת. יכולה לענות, אז אני אתן לך לענות בתור המומחה. אני לא מספיק יודע למען האמת. לופוס מחלה אוטואימונית, אז בעצם מילה, את יודעת לענות את זה יותר טוב? אז הבעיה בלופוס, או המורכבות בלופוס, זה שבניגוד לחלק מהמחלות, זו מחלה שאנחנו יודעים שבעצם קשורה להרבה מאוד גנים. זה לא מתנקז לגן אחד או איזשהו חלבון אחד בעייתי. ובעצם א', אנחנו עדיין לא יודעים מה המנגנון השלם, אז אנחנו עוד לא יודעים על איזה חלבון בדיוק לעבוד. ומערכת החיסון, ברגע שאנחנו נתחיל טיפה לשפר או לתקן או לעשות איתה משהו, זה בעייתי לנו. כלומר, אנחנו כן רוצים שמערכת החיסון תפעל, שזה משהו שקורה לחולי לופוס, המערכת פועלת, פשוט פועלת באובר. אנחנו עדיין לא יודעים איך לגרום למחלה להגיע לאופטימום שלה. אז זה גם יותר מדי גנים ויותר חלבונים שמעורבים, ואנחנו גם עדיין לא יודעים מי הם. אז אני חושבת שאין לנו קנדידטים לדבר הזה. אני לא ידעתי מספיק, אני שמח, תודה ששיתפת, אני לא ידעתי על זה מספיק. וזה גם יותר קשור לבקרה על מערכת החיסון, מאשר איזשהו תהליך כימי פשוט. זה מורכב. זאת התשובה שלי. אסתר, אני מצטערת שאין לי תשובה יותר טובה, אני מצטערת בשביל עצמי שאין לי תשובה יותר טובה. מקווה שאולי בעתיד, אולי נעשה את המפגש הזה בעוד 10 שנים, יהיה לנו תשובה. האם אפשר להשתמש בחלבונים מהונדסים לפתרון בעיות כמו קשב וריכוז או תפקודים מוחיים? יש מחלות מסוימות, מחלות ניווניות בעיקר, מחלות של גיל מתקדם במוח שמנסים לטפל בהם בעזרת נוגדנים. כמו אלצהיימר, פרקינסון? פרקינסון בעיקר, כן, על ידי תוספת של אנזימים שיכולים בעצם להפסיק את ההתקדמות של המחלה. יש גם כמובן מחלות סרטן, מחלות סרטניות מסוימות במוח, שגם שם נוגדנים יכולים מאוד לעזור. קשב וריכוז אני לא מספיק מבין, ככל שאני מבין יש ריטלין וכולי, שאלה הטיפולים המומלצים, אבל אני באמת לא יודע מספיק על זה. כן, בקשב וריכוז, עד כמה שאני יודעת, מדובר באמת במחסור בחומרים מעוררים. כן. מעוררים באזורים מסוימים במוח שקשורים בקשב שלנו ובריכוז שלנו, ולכן בינתיים מה שיש לנו להציע זה באמת חומרים מעוררים לאזורים האלו. שאלה נוספת, תפקד טלפון, תפקד. בזה חלבונים נגיד לא יכולים לעזור. מה ההבדל בין אנזימים להורמונים? מצוין. אז הורמונים, יש הורמונים שהם בכלל לא חלבוניים, שהם מולקולות קטנות, מה שנקרא. למעשה, מרבית ההורמונים. כן. הם לא חלבוניים. אסטרוגן למשל, נכון, טסטוסטרון וכו'. אלה בעצם מולקולות קטנות, שזה שדרים שהגוף שלנו, לפעמים המוח, לפעמים בלוטות אחרות, מייצרים והם נשלחים בעצם לכל הגוף. יש הורמונים שהם חלבונים, ציטוקינים וכו', שהם יותר ספציפיים בדרך כלל. אבל לא זה ולא זה, שתי המחלקות האלה, גם החלבוניות וגם המולקולות הקטנות, הם לא עושים טרנספורמציה כימית, הם לא משנים מבנה כימי. אנזימים, התפקיד שלהם הוא לשנות את המבנה הכימי של מולקולות אחרות. זה יכול להיות חלבונים אחרים, אבל הרבה פעמים זה מולקולות. למשל, לקחת רב סוכר ולפרק אותו, ליצור בעצם מונומרים, מולקולות יותר קטנות של סוכר.
או לקחת חלבונים ולפרק אותם לחומצות אמינו. זה מה שאנזימים עושים והורמונים לא. הורמונים הם בעצם מולקולות שדר כאלה שהגוף מייצר, אנזימים זה חלבונים שמשנים את המבנה הכימי של מולקולות אחרות. ובעצם ההגדרה של הורמון היא לאו דווקא הסוג חומר, אלא איך הוא פועל. נכון. כלומר, בעצם זה שהוא מופרש במקום אחד ופועל במקום אחר בגוף, בעצם כל חומר עקרוני יכול להיות הורמון ולאו דווקא חלבונים או לאו דווקא מולקולות קטנות. שאלה של איתן, אם השיפור בעריכת וביצירת חלבונים, אם אני מניחה עם עין, זה לא סביר שבעתיד ייווצרו או יערכו וירוסים או חיידקים שיכולים לפגוע רק באנשים עם תכונות גנטיות מסוימות כדי לשמש כנשק ביולוגי. אז זה קצת מה שדיברנו מקודם, אבל בהרחבה. ממש בהיפר. אז זהו, בגלל זה אני לא רציתי להגיד שאין סכנות בהנדסת חלבונים, ובדיוק השאלה הזאת של איתן היא רלוונטית, כי וירוסים כן יודעים להשתכפל, אז הסכנה פה היא יותר גדולה מאשר בחלבון בודד. עד עכשיו לא ראינו תהליכים כאלה של הנדסת חלבונים עבור וירוסים יותר משוחררים כנגד האדם. זה לא אומר שזה לא יקרה בעתיד. אז אני לא רוצה להגיד שזה בלתי אפשרי, אבל צריך גם לזכור שהטבע עצמו מכין לנו הפתעות לא נעימות בעצמו, לא צריך ללכת רחוק. אפשר ללכת פשוט לג'ונגל הקרוב לבית ולמצוא שם מחלות די קשות. יש וירוסים שמסתובבים בעולם ואין לנו מענה נגדם. אבולה זה דוגמה אחת לזה, אנחנו יודעים כל כמה שנים יש איזושהי התפרצות, בעיקר באפריקה, בגלל האינטראקציה היותר ויותר אינטימית בין האדם לבין סביבות פראיות מאוד, אז וירוסים בעצם מהג'ונגל או מסביבות פראיות כאלה בעצם עוברים. יש שפעות שאנחנו יודעים שהן מאוד מאוד קשות, וכשהן עוברות לאדם, גם הן גורמות למחלות, יכולות לגרום למגפות מאוד קשות. לפני 100 שנה הייתה השפעת הספרדית, שגרמה לבערך 100 מיליון מקרי מוות בעולם. אז לא חסרות בעיות שלא חייבים להנדס את הבעיות האלה, יש כבר עכשיו אפשרויות קשות כאלה. כלומר, תיאורטית? זה יכול להיות. זה יכול להיות. אנחנו מאמינים במוסר האנושי? אני לא בטוח, אבל אני חושב שאולי הדרך הנכונה להתמודד עם כאלה שאלות, זה לפתח תשתיות להגנה. בעצם, חלק מהדברים שאני תיארתי כאן, למשל פיתוח חיסונים, פיתוח נוגדנים, אם אפשר לעשות את זה מהר, זה אחת הסיבות שאנחנו מנסים לפתח בעצם את זה כתשתית, כדי כשיתגלה איזשהו משהו מסוכן, איזשהו גורם סיכון כזה, אפשר יהיה לפתח תגובה כנגדו, תגובה שאפשר יהיה ליישם אותה במדינה שלמה, בעולם אפילו, יחסית מהר. הקורונה הייתה דוגמה ראשונה, הקורונה, המגפה האחרונה שהייתה לנו, היא הייתה דוגמה ראשונה של מגפה שהצלחנו להעמיד כנגדה בעצם תגובה מאוד מאוד מהירה. למעשה בתוך כמעט פחות משנה, היה לנו כבר חיסון אפקטיבי ביד, זה פשוט מדהים. בפעם הבאה שמשהו כזה יקרה, אני מניח שזה יהיה... חלילה? חלילה, אבל זה בעצם... אבל זה בלתי נמנע, כן. אז אני מניח שהתגובה אפילו תהיה יותר מהירה מזה, וזה חלקית יתאפשר על ידי הכלים האלה שזכו בפרס נובל. אגב, בלתי נמנע, כי זה הטבע. זה הטבע. כלומר, זה לא כי כולנו מנסים להנדס את זה. נכון. כי פשוט ככה הטבע עובד, ובאמת, כמו שאמרת, ככל שהממשק בין בני אדם לבעלי חיים הולך ונהיה יותר צמוד. כן. זה מה שאנחנו רואים. כן. עוד שאלה. יש לנו עוד שאלות. שרונה, מהי הפונקציה הכי מעניינת או חשובה שהתגלתה לאחרונה לחלבונים? וואו, איזו שאלה יפה. הפונקציה הכי מעניינת, אני חושבת, אני לא בטוח, זה לא לאחרונה כל כך, אבל מה שככה קופץ לי לראש זה החלבונים האלה שמעורבים בעריכת גנים, Cas9, מה שנקרא קריספר. קריספר, בדיוק. זה שוב, זה כבר לא לאחרונה, לפני 15 שנה, אבל אלה אנזימים מאוד מאוד מעניינים, שמאפשרים לנו בעצם לחתוך גנים, לשנות אותם. יש פה תקווה גדולה לריפוי גנטי, מחלות שהן מאוד קשות ולמעשה חשוכות מרפא. וכבר היום משתמשים בטכנולוגיות האלה, כמובן במחקר בלי סוף, אבל גם בביוטכנולוגיה. אני חושב וזה פשוט מאוד מאוד מעניין שבכלל יש כאלה חלבונים.
שמאפשרים לחזור לגנום ולערוך אותו מחדש. אני חושב שהדבר הזה הוא, כשזה התגלה זה היה באמת כן. רעידת אדמה. לדעתי גם היה פרס נובל. כן, כן, לפני, זמן. אני לא זוכר 3 שנים או משהו כזה. כן. כן. והשאלה האחרונה של אסנת, האם ניתן לנצל את גוף היתושות כדי לחקור אילו מוטציות חלבוניות הן מייצרות בתנאים מבוקרים, ולבדוק האם ניתן לנצל את המנגנונים האלו לשיפור יציבות חלבונים לחיסונים? וואו, באמת שאלה פשוט מגניבה. שאלה נהדרת לסגור איתה איתה. אני לא בטוח שיש לי תשובה טובה לזה. לא לכל האורגניזמים יש כלים יעילים לעריכה גנטית, מה שנקרא. כלים כאלה, כמו שתיארתי קודם, Cas9, CRISPR, הם יחסית יקרים לשימוש, והם אורכים הרבה זמן. אם נשתמש בהם כדי לערוך גנטית יתושות, זה יכול לקחת הרבה מאוד מאמץ. בדרך כלל כששואלים שאלות מעין אבולוציוניות כאלה, מנסים לעבוד על אורגניזמים כמה שיותר פשוטים, כאלה שזמן הגידול שלהם אפילו דקות. אז למשל חיידקים. אז זה הרבה פעמים, בדרך כלל זה יהיה היעד לשימוש לאורגניזם שמשתמשים בו כדי לחקור שאלות מהסוג הזה של מוטציות וההשפעה שלהם על תפקוד חלבונים. טוב, תודה רבה לך, שראל. אז אנחנו סיימנו לערב. אני ממש מקווה, אנחנו מקווים שנהנתם. אתם מוזמנים להיכנס לעמוד דרווין של מכון דוידסון, ואתם תמצאו שם הרבה מאוד פעילויות מדעיות כיפיות לכל המשפחה. אתם גם מוזמנים להצטרף אלינו למפגש הבא על הכישלונות הגדולים של האבולוציה, ביום שלישי הבא, ב8 בערב. תודה רבה לכל הצופות והצופים שלנו. תודה רבה לך, שראל. תודה רבה, הילה, ותודה לצופים. יהיה לכם ערב טוב. להתראות. להתראות.